הבחירה הראשונה שלך. שימי לב, זוהי מאפרה, ולא סתם מאפרה, אלא מאפרה נבזית שמטרתה לבאס את המעשן. תראי מה קורה כשאת מעשנת. כן, אבל מה שמציק לך דווקא לא מעשנים, וצריך להגיד את לא מעשנת. לא מעשנת. מטרידים אותך אנשים שרודפים מעשנים באופן אובססיבי. תסבירי. תראי, קודם כל אני באמת לא מעשנת, ואם מישהו ינשוף לי עשן על הפרצוף, זה בטח יפריע לי. אבל יש איזה משהו כזה, איזה מין סוג של צדקנות כזאת, ומשהו חדש לחלוטין. הוא התחיל אחרי שהוחמר החוק נגד עישון במקומות ציבוריים. פתאום כל מיני אנשים שאין להם איפה להיות צודקים, והם לא ממש פעילים למען זכויות אדם, או נגד עוולות, או משהו שלא יהיה. כאן הם מחדדים את המוסריות שלהם. והכל באלימות. ברדיפת מעשנים, בתביעות מופרכות לבית משפט. אני ראיתי תביעה של צופה תיאטרון, את ראית את הדבר הזה? כן, מטורף לחלוטין. כי גילה אלמגור ישנה כדמות בהצגה. הגישה תביעה לבית משפט, היא רצתה פיצויים לעצמה, לכל הצופים, ולכל הצופים בהצגה לדורותיהם. גם עתידים. עכשיו תגידי לי, זה לא מטורף? העתידים, כן, ובניהם ונכדיהם, לדורי דורות. עכשיו זה מטורף. אבל יש בעיה, כי הרי מהותית, האנשים האלה, אני השתנתי שנים בתא ועצומה והפסקתי, אני ערה לעובדה שרודפי המעשנים מהותית הם צודקים, זאת אומרת, זכותם לשבת בבית קפה או במסעדה ולעשן אוויר נקים יחסית מרעל, נכון? אני מצטערת, אבל כשאני יושבת בבית קפה באלנבי, ואני יושבת בבית קפה באלנבי, שזה המקום הכי מזוהם שיש, ומנועי אוטובוסים פולטים על הישן, ואז מישהו מציג סיגריה בחוץ בכלל, וכולם מתנפלים עליו, או מסתכלים עליו בעיניים מתקוממות ומרושעות, זה נראה לי, זה לא רק מוגזם, זה לא רק טרוריזם כלפי מעשנים, אלא גם נראה לי שמישהו מצא לעצמו אפיק נורא קל לקרוא לעצמו בן אדם מוסרי ואכפתי. יש אפיקים הרבה יותר קשים, ואת יודעת, אנשים יודעים שאכפת לי מעובדים, אז אומרים לי, לא אכפת לך על מלצרים שצריכים לעשן את העשן הזה, או המאבטחים? אני אומרת, קודם תדאגו שהם מקבלים את המשכורת שלהם. שאלתם אותם אם הם מקבלים שכר מינימום בנוסף לטיפים, שאלתם את המאבטח כמה הוא מרוויח לשעה, אז אל תדברו לי על זכויות עובדים. את יודעת, יש דרכים הרבה יותר נעימות לאכוף את חוק העישון. הנה דוגמה מקרית שמצאנו מסין. תראי איך זה נראה. אני בטוחה שזאת טענה שנתקלת בה לגבייך צדקנות, נכון? זה הרי מי שירצה לבקר אותך יכול לנסות לייחס לך את הדבר הזה. את מכירה, נתקלת בדבר הזה? פעם, עכשיו פחות, אבל זה לא שאני צדקנית, אני פשוט צודקת. זה לא שאני מוסרנית, אני מוסרית. אנשים מבלבלים. זאת אומרת, לפעמים יש צדק. אגב, אני מאמינה בנכון ולא נכון, שחור ולבן וטוב ורע. יש משפט נהדר של המכשפה באחד הספרים של טרי פרצ'ט, שהוא ספר פנטזיה אהוב עליי. היא מתווכחת עם כומר, והכומר אומר לה, לא הכל שחור ולבן, יש גם אפור. אז היא אומרת לו, אין אפור, יש לבן שהתלכלך. אז כן, אני מאמינה בטוב ורע, מוסרי ולא מוסרי, אם זה צדקנות. הנה עוד בעניין רדיפת המעשנים, תראי זאת פנייה מלבבת לצופי קולנוע, שמפצירה בהם לשקול מחדש את עניין העישון. תראי. Hello, I'm John Waters, and I'm supposed to announce there is no smoking in this theater, which I think is one of the most ridiculous things I've ever heard of in my life. How can anyone sit through a length of a film, and especially a European film, and not have a cigarette? But don't you wish you had one right now? And I'm telling you that smoke anyway. It gives ushers jobs. And if people didn't smoke, there would be no employment for the youth of today. So, once again, no smoking in this theater. את יודעת מה מדהים? שעד לפני כמה שנים לא הייתה סצנה בקולנוע שאנשים לא ישנו בה. זה היה משהו שהוא היה נורא קולי. נראית ממש... מה זאת, הוא היה נורא קולי. הוא עדיין נורא קולי. כן? לא ידעתי. תגידי, אם את נכנסת עכשיו ברצינות, את נכנסת למקום ויש נגיד אזור מעשנים, לא ברור לך ששם נהנים יותר?
הרי בגיהנום יותר מעניין מאשר בגן עדן שלי. אני יודעת שרוב הזמן את חיה במחוזות שאני יכולה לחלום עליהם, אבל שהם מבלים הרבה יותר טוב. את יודעת מה? כן. נכון. אבל רגע, שלא ישתמע מזה חס וחלילה שאני מעודדת מישהו לעשן, זה לא בריא. נחזור הישון אבל יש דברים הרבה יותר רעים, הרבה יותר לא צודקים, הרבה יותר לא בריאים, מאשר שמישהו מעשן לידך. זה לא יהיה אצלנו. אנחנו משליחות את המאפרה לחדר 101. היו שלום.